זמר השנה הם. המועמדים בקטגוריית זמר השנה הם משה פרס. דודו אהרון. עידן יניב. רק תתני לי עוד דקה. אריאל סקאט. ספרים מסודרים ובין החדרים השארתי רק מילים זר שמלולים אלוהים השארתי רק מילים. אייל גולן. והזוכה בתואר זמר השנה לשנת 2010 הוא דודו אהרון. שלום לכולם, כמה שאני אוהב אתכם. באמת שאני מודה לכם על הבחירה הזאת ואני מאוד שמח ונרגש. אתם גרמתם לי לשנה הכי מדהימה בחיים שלי, ורוצה להודות באמת לכם, לקדוש ברוך הוא, למנהל שלי אייל, לעופר מנחם, לכל הצוות שעובד איתי. תדעו לכם שהכל זה מלמעלה.